חשבתי שזה יהיה משהו אחר. זה מה שזה. בואי תני לי אותו. תשמעו אותו. זאב. אין בכל זאת תתנו לו לנוק. אני אמרתי לך, אני לא אדביק בטיפוס את הילד שלי. אם הוא ינק, הוא ידבק ממני. אני אלך לחפש לו אוכל. אין אוכל. אני אמצא כבר משהו. בטח יש כאן, מקום שמחלקים בו אוכל. מאתמול הוא לא אכל כלום. אני לא יכולה להניק את התינוק שלי. נתתי לו מים. מים זה לא מספיק. הוא רעב. התינוק שלי רעב. אסור שישמעו אותך. אסור שידעו שאת חולה. הם הורגים אנשים חולים. גם ככה לא נשארים חיים מהמחלה הזאת. תשארי. תן לו לאכול. איפה כולם? צריך לתת לו לאכול. צריך לתת לו לאכול. צריך. צריך. תן לו לאכול. איפה כולם? לא מצאתי כלום. מחר מחלקים דייפה ומרק. אני אביא והוא יוכל. אני אקח אותך לפארק. תנה לך המון מפנות. אני אבחף אותך כל כך. די, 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 די. רק אל תבכה. אוי, בואי, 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 כל כך. כן. ככה, אל תבכה. כן, מתוק שלך. כן, אל תבכה. תסמוך על אבא. די, די, מתוק שלי. די, די. די, קטן שלי. די, קטן, די. די, די, די. אתה שואב איך נחד עשה? תוקה, מומון סוכר. תעשה מה שאבא מבקש. תפקש. Shh, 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 shh.
קחו את החלוקה של האוכל למחר. בינתיים הבאתי קצת דייסי התירס. אולי הוא יוכל. בואי תני לי אותו. כן. למה הוא בוכה? למה? כי הוא רוצה שאימא תאכל אותו. נכון, קטנצ'יק. די. אוי, מתוק. הוא אכל קצת. כן. הכל בסדר. אלברט. אליהו. ארתור. אתה הראי אותו. אנשים הולכים מכות הלחם. אני רציתי דייסה בשבילו. אמרו שנגמר. עמדתי בתור, אבל... אבל אז התחילו לדחוף. לדחוף. כמו חיות בשביל פרוסת לחם. דוחפים אותך לרצפה. לא מחלקים שום אוכל. תגיד לי את האמת, נכון? אין שום אוכל. יש אוכל. יש אוכל. יש אוכל. מאיפה הבאת את האוכל הזה? מהעול של הקצינים הגרמנים. יש שם המון אוכל. רציתי להביא כמה שיותר בשבילכם. אבל אז הם הגיעו. הצלחתי איכשהו להתחבא בתוך הארגזים של האוכל, אבל הם נתקעו שם הקצינים הגרמנים. לא זרזו, כל הקוף כבר נתפס לי. יכולתי לזוז. בסוף כי הם הלכו אחרי שהם אכלו כמו חזירים. הצלחתי איכשהו לקום.
לצאת החוצה, רציתי לרוץ, אבל לא הצלחתי ליישר את הרגליים. אחד הקצינים הגרמנים נתן לי מכה, מכה של הרובה. למה עשית את זה? למה אתה מסתכן ככה? תגיד שאתה רוצה למות וזהו. הייתי חייב להשיג אוכל בשבילו. מה זה יעזור לנו אם תמות? אתה לא מבין, זה מעשה כל כך בלתי אחראי. ללכת לאוהל של הקצינים זה... זה במילים אחרות למות. הם הורגים כל אחד, אפילו על שטויות. אותי לא יהרגו. אולי שום דבר כבר לא חשוב במילא הורגים את כולם. קרלה. קלרה. קליין. עוד פעם השמות האלה? עשיתי רשימה. רשימה כזאת של כל האנשים שאני מכירה מהאות א' ועכשיו הגעתי לאות ק'. כולם כבר בטח מתים. אני לא מצליחה למצוא אף שם אחד שחי. את כולם לקחו, לוקחים ויקחו. קמיל. מה? קמיל. זה בקוף. זה הבן שלנו. והוא עוד חי. ואוסקר זה באלף. זה אני. אני עוד חי. לכמה זמן? לכמה זמן? כמה זמן, אוסקר? קליין, קלמן. ראיתי איך לוקחים אותם מהבתים. את קליין לקחו מהחנות ספרים שלו, את קלרה, את קוסטה. לרייש כבר הגעת? לא, כי ראיתי את רוזנבלום. ראיתי את רוזנבלום, באו לקחת אותו. האיש הרס חצי בית. הרס חצי בית, בסוף השאיר הכל. מעניין לאן לוקחים את כולם. אילו ספרים הוא הרס. היית יכולה לקרוא כאן? לא. הבאת האוכל בשבילו? חוץ מזה, את באמת לא יכולה לדעת אם הם מתים. את לא יכולה לדעת לאן לקחו אותם. שהם אוהבים להגזים עם, עם הסיפורים שהם מספרים. לא מצאת כלום בשבילו. אפילו לא בטוח שהם הורגים את כולם. לא מצאת כלום בשבילו.
מישהו יורה. מי זה יורה? איפה יורים? במי יורים? תשתיקי אותו, עשו שישמעו אותו עכשיו. אלוהים ישמור. אלוהים ישמור, מה קורה כאן? הרגים את כולם. קלרה, קליימן, קורט. וגם את רוזנטלר, שניידר ושמואל. הגעתי לתא. כשיש שקט אחרי שהם יורים, אני פוחד יותר. שקט שאחרי היריות מפחיד אותי. אני אשמח לקצת שקט. הם שוב יורים. מוכרח לדעת מה זה... מוכרח לדעת למה זה קורה ולמה זה קרוב כל כך. יורגים אנשים, בסוף היריות יעירו אותו. אולי כדאי שהם יחלו אותו קורה שם. תלך לישון. לא, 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 ל
את לא יכולה להתפעל עכשיו. תאירי אותו. שוב יורי. תשתיקי אותו, שלא יבכה. הוא לא בוכה. הוא שקט מדי. למה הוא לא בוכה? הוא לא בוכה. הוא נושם. בקושי אבל. אבל הוא נושם. תני לו לנוק. לא, אני לא יכולה. תני לו לנוק! מה זה משנה ממה הוא ימות? מטיפוס ומרעב! תני לו לנוק.
הילד.